השבוע בסדר חברתי. מעסיק יפצה לקוי שמיעה שלא יתקבל לעבודה בגלל לקותו. הוא הגיע לרעיון ראשון, עבר אותו בהצלחה, לאחר מכן זומן ליום מיונים, ובאותו יום אמרו לו ממש בראשית היום שהוא לא מתאים לתפקיד בגלל לקות השמיעה שלו. סרבנות גיוס, לא נחלתם של יהודים בלבד. מתחילת שחל למרה מן הימים, או יום הימים מוקף על זה המעבר, يمرق واحد من اصحابي وواحد من صحباتي من رام الله من بوفه واقول له هاتي هويتك لو سمحتي 70 الف اروجين مماش ما عبر لجبول متى العالم يتراب اسرائيل لو صرخه يتراب بجلل شمسبيج ايش لنا تبعيات שלנו اخ سكرت تكشورت ات مخاءات الازدهوت ام سامر اساوي סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בשבוע החולף התוודענו לסדר החברתי של התקשורת והממסד. כתבות על האסיר X, או במילים אחרות, עוד מבוכה גדולה למערכת הביטחון וניסיונות השתקתה, גדשו את ערוצי התקשורת. שוב אנו עדים למה שנתפס חשוב בעיני התקשורת, גם כשאין לו השפעה ישירה על רוב הציבור. אנו מחכים לשידור שבועי רציף ואף להתכנסות בעולה של ראש הממשלה ופורום עורכי העיתונים, לדון בדוח העוני או במספר ההרוגים מזיהום אוויר, לדון בנורמה השלטונית של אי כיבוד החלטות בגץ, או בפגיעה הקשה בפרטיות עקב השימוש בכרטיסי הרב-קו ובחוק המאגר הביומטרי, וכמובן בהפרטת מערכות החינוך, הבריאות והביטחון האישי. כשאנחנו הולכים לרעיון עבודה, אנו מנסים להיראות מתאימים עד כמה שניתן מול המעסיק הפוטנציאלי. אך לא לכולנו יש את הפריבילגיה לכך. כך קרה למשה, לקוי שמיעה, מרכיב מכשיר שמיעה, שרצה להתקבל לעבודה כבקר באחת מחברות התחבורה. הוא הגיע לרעיון ראשון, עבר אותו בהצלחה, לאחר מכן זומן ליום מיונים, ובאותו יום אמרו לו ממש בראשית היום שהוא לא מתאים לתפקיד בגלל לקות השמיעה שלו. והגשנו בשמו תביעה נגד המעסיק. תביעה בטענה של אפליה. כי למעשה, לפי החוק, בישראל אסור להפלות אדם בגלל המוגבלות שלו, ובלבד שהוא קשיר לתפקיד. כ10% מהציבור הם בעלי לקות שמיעה, והמקרה של משה מהווה דוגמה לתופעה הרווחת של אפלייתם בשוק התעסוקה. ילדי שמיעה סובלים מבעיות תעסוקה יותר מאנשים, יותר מכלל האוכלוסייה. בערך כפול. אם בכלל האוכלוסייה מדברים על על אבטלה של כ7%, אז אצל כבדי שמיעה זה יהיה כפול, פחות או יותר. ובנוסף לזה, יש גם בקרב כבדי שמיעה יותר תלונות על אפליה בזמן עבודה. אנשים רבים בעלי לקות שמיעה נמנעים מלהרכיב מכשיר שמיעה מהחשש להתקל בסטיגמות ברחוב ואצל המעסיקים. זה תמיד נראה משהו שהוא קצת מפחיד, קצת שונה בשביל מעסיק, ונוח לו פשוט להעסיק אדם שאין לו שום מוגבלות. החברה הישראלית צריכה לעבור תהליך מאוד ארוך עד שאנשים מהסוג הזה באמת, עם מוגבלות כזאת באמת יהיו משולבים כמו כל אדם, לא רק בתעסוקה אגב, אלא בכל תחומי החיים. וזה דורש גם הגשת תביעות לבתי הדין וגם חינוך של החברה ושל המעסיקים בעניין הזה. בשבוע שעבר פסק בית המשפט לטובת משה פיצוי בסך 20,000 שקלים בגין האפליה. משה עדיין מחפש עבודה. עומר סעד, צעיר דרוזי מהכפר מרר, הצהיר לאחרונה שיסרב להתגייס לצה"ל בתום לימודיו. במכתב גלוי שכתב לראש הממשלה מציין סעד כי הוא מתנגד להחלת חוק גיוס חובה על העדה הדרוזית, דבר שיחייב את בני העדה להילחם באחיהם הערבים. فعاليتنا كمان انا واخوتي برام الله وبالضفه والغطاء لما كنا نروح نعزف مخيمات عزف وموسيقى بس طبعا يعني بس كنا نفوت على المعبر معبر قلنديا لمجرد انك عربي مارق على هذا المعبر انت مضطهد انت تذل ومن خلال المرات اللي فوتنا فيها من المعبر وشفنا الظلم اللي موجود لغاد انا يعني توصلت يعني من خلال هاي التجربه توصلت لهذا القرار اللي انا فيه يعني ما تخيلتش حالي مره من الايام او يوم من الايام واقف على هذا المعبر يمرق واحد من اصحابي وواحد من صحباتي من رام الله من بوفه واقول له هاتي هويتك لو سمحتي يعني مش راح يصير هيك شيء مستحيل يصير هيك شيء وواعي لكل العواقب اللي راح تيجي من قراري
أولت وأخرت يعني رايح على السجن وأكيد مش ثمن بسيط بس أنا برأيي بيستحق هذا الثمن إنه أدفعه وكمان بشجع حتى ناس يعني تدفع هيك ثمن عشان نورجي العالم كله إنه إحنا عم نعاني من وراء هذا القانون الظالم وبدنا تغيير. من 56 لما بلشوا في قانون التجنيد الإجباري اللي مضوا على التجنيد الإجباري 16 شيخ في نفس السنة 9000 إنسان مضى ضد التجنيد الإجباري قبلوا 16 اللي مضوا اللي هن كلاتهم أو الأغلبية حتى قسم منهم فرض عليه إنه يمضي ورفضوا 9000 اللي عملوا عريضة ضد التجنيد الإجباري من 56 لحد اليوم ما توقفتش المطالبة في إلغاء التجنيد الإجباري لحد اليوم ولا سنة كان في هدوء كان في مظاهرات למרות שהעדה הדרוזית נתפסת בקרב הציבור הישראלי כעדה נאמנה שנטמעה היטב בחברה הישראלית, גם כאן הולכים וגוברים קולות המצדדים בסרבנות. מלחמת האזרחים בסוריה נמשכת כבר שנתיים, ומניין ההרוגים עולה מיום ליום. למרות שהמידע על המתרחש נמצא במרחק הקלקת עכבר בלבד, החברה הישראלית, כך נדמה, בוחרת להתרחק ולהתעלם מהזוועות בעברו השני של הגבול. על האדישות הישראלית לטבח העם בסוריה בכתבה הבאה. Brutal civil war. Funeral march for a 14-year-old. A country going from bad to worse. The minute you hold a camera, you are a target for the snipers. Aleppo is one of the oldest cities in the world. 70 אלף הרוגים עד כה בסוריה על פי המניין הרשמי של האום. האם טבח העם שמתנהל מזה יותר משנתיים במרחק קילומטרים מספורים מאיתנו משפיע על החיים שלנו? או שהם המטלות ושגרת היומיום מצליחות לדחוק הצידה את כאבו של האחר? בואו נעבור לסוריה, שם ממשיכים למנף את התקיפה שהייתה שם כדי לנסות ולאחד את הסורים נגד ישראל ובעד אסד. ראש הממשלה שב ומדבר היום בישיבת הממשלה על האיום הסורי וגם על האיום האיראן. גופי התקשורת המרכזיים מציגים לצופי הישראלית המתרחש בסוריה לא פעם כדבר שמאיים על ישראל. דיון על האחריות המוסרית וההומניטרית שלנו כמדינה שכנה כלל לא מתקיים. האם בכלל יש חובה מוסרית או חוקית להתערב או לסייע לאזרחים בסוריה? מבחינה מוסרית לעומת זאת, אני חושב שחייבים להתערב. אם אפשר להתערב באופן נבון ואפקטיבי. יש לנו הוכחות מסוימות מבעבר. ואנחנו רואים שהתערבויות הן התערבויות שיש להן מחירים אדירים. ושהשאלה האם המחירים האלה הם שווים מבחינה מוסרית, את הערך היא שאלה פתוחה. נתחיל מזה שחובה משפטית כנראה שאין. על מדינות להתערב. השאלה העיקרית היא האם יש בכלל זכות משפטית להתערב. זו השאלה. בעניין הזה יש היום הכרה במה שנקרא התערבות הומניטרית, בזכות להתערבות הומניטרית של מדינות מצד שלישי. הפחד הוא שההתערבות תהיה מבוססת על שיקולים פוליטיים. אנחנו רואים את זה שהפרות של זכויות אדם במקומות שונים בעולם זוכים לגינויים בעוצמות שונות ובמידת אינטנסיביות שונה. ישנה דעה גורסת שהתערבות זרה לא תטיב בהכרח עם בני העם הסורי, ואף תרחיב את הקולוניאליזם האמריקאי באזור. פתרון שיחזיק מעמד מחייב אי התערבות מהמעצמות הגדולות, כדי שהעם הסורי יוכל לדון בקרבו, בזרמים שלו, על איזה דרך ליצור מודוס ויוונדי חדש. זאת אומרת, כל מי שבסוריה, הוא סורי, והוא יש לו עניין להביא את כל אלה להידברות על חוקה חדשה ועל בחירות. החיים בעולם המודרני יש מקום לקידוש הריבונות, אפילו במחיר של חיי אדם. מה פתאום הריבונות זה דבר כל כך קדוש? הרי הריבונות זה מכשיר. היה מכשיר בשביל אומות כדי לאפשר לאזרחים שלהם להשתתף באופן פעיל בניהול העניינים. אבל אם המדינה השתמשת בכוח המדיני שלה כדי לדכא ואפילו כזה זה אפילו לרצוח אוכלוסיות גדולות, אני לא רואה את המשמעות של הריבונות בהקשר הזה. גם ברחוב הישראלי הדעות חלוקות ביחס להתערבותה של ישראל. ישראל צריכה להתערב, אבל כמובן לא במובן צבאי, לא לעשות, לא לעשות משהו נגד אסד, או סך הכל לשלוח להם אוכל, או לעזור להם מבחינת כסף. לדעתי יש לנו את הבעיות שלנו.
אף אחד לא הגן עלינו, לא בעמוד ענן, לא באופיירת יצוקה, וניתן את הדברים לגדולים יותר מאיתנו. זה פשיטת רגל של העולם הזה, הפשיטת רגל של אירופה, בדיוק מה שהשאירו אנשים בגטו, באושוויץ, ולא התערבו, גם עכשיו עוד פעם חוזרים על זה. אסור להתערב, אין תתערב, יהיה מלחמת עולם שלישי. ישראל לא צריכה להתערב בגלל שמספיק יש לנו את הבעיות שלנו. אני חושב שישראל לא צריכה להתערב בתוך סוריה, ישראל צריכה לשים לב מה שקורה בגבול שלה, שלא יתקרבו לתחומה, זה מה שכרגע חשוב. בעידן בו הרשתות החברתיות מספקות שטף של תמונות וסרטוני זוועה מהמתרחש בסוריה, האם תוכל האנושות להגיד גם הפעם, לא ידענו? ובכל זאת, קבוצת מורדים סורים מציגה בימים אלו תערוכת אומנות בישראל. פרטים נוספים בסוף המהדורה. ביום שישי האחרון דיווחה התקשורת על הפגנות אלימות ברחבי הגדה. אנרג'י דיווח על מאות פצועים פלסטינים בעימותים עם כוחות הביטחון. ויינט דיווח על יום של עימותים בגדה. אבנים, גז מדמיע ופצועים. מגדיל לעשות ישראל היום שמכנה את האירועים יום זעם בגדה, ובחותרת המשנה מציינת פגיעתם של 9 חיילים בלחומי מג"ב. האירועים הוצגו כמחאה פלסטינית גנרית, והתמקדו בהתפתחויות האלימות. המניע להפגנות מוזכר בדיווחים באופן שטחי, הזדהות עם הציר שובת רעב. רק באנרג'י ובהארץ מסופר לקראת סוף הדיווח על פרטי מעצרו מעורר המחלוקת של סמר איסאווי. את סיפורו של איסאווי השובט רעב כבר 212 יום במחאה על מעצרו המנהלי הבאנו כאן לפני שבועיים. איסאווי ועצורים נוספים נמצאים בכלא ללא כתב אישום, ללא משפט וללא הגבלת זמן. סוגיית האסירים היא מרכזית ביחסם של הפלסטינים לסכסוך. במקום לספק את המידע הרלוונטי, מעדיפה התקשורת למסגר את המחאה כאירוע אלים נוסף שבו פלסטינים לחמו בכוחות הביטחון. סביר להניח שאלמלא היו נפגעים חיילים ישראלים בהפגנה, לא היינו שומעים עליה בכלל בתקשורת המרכזית. ולפני סיום, בחזרה לסוריה, קבוצת אומנים סורים אקטיביסטים בשם העם הסורי יודע את דרכו, החליטה להצטרף ללחימה באמצעות אומנות. סדרה של כרזות מחאה מטלטלות פרי יצירתם מוצגת מהיום בתערוכה במכון הטכנולוגי בחולון. התערוכה מאפשרת לראשונה בישראל לבחון את המציאות הפוליטית בסוריה מנקודת מבט פנים סורית ובניקוי ערכי העולם המערבי. מומלץ. התערוכה מציגה מהיום ועד ה-14 במרץ, בימים א' עד ה' בשעות 10 בבוקר עד 6 בערב, בפקולטה לעיצוב המכון הטכנולוגי חולון. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.